יש דבר אחד שמבעיר את הבית באח הגדול מדי שבוע, זו ישיבת התקציב. כבר הרגשנו את הבלגנים מתחילים להתרגש על הבית, אבל מה אם נגיד לכם שגם בבית שלכם אפשר לנהל תקציב בלי דרמות? עינת וזנה, מאמנת כלכלית מנוסה, מגיעה לאולפן עם טיפים מנצחים ומעשיים. שלום עינת. שלום לכולם. מה זה אומר בעצם טיפים מעשיים? כי את יודעת, אצלנו בבית לפחות יש גישות שונות לקניות. אני אוהב לקנות בסופר, אשתי אוהבת לעשות באונליין. כן. מה מומלץ? אז זהו, אז אמרתי, אם כבר אני מגיעה לפה וכל המתרחש שם עם דיירי האח הגדול, אז בואו ניקח את זה לתוך בכלל, על המשפחה שלנו, ונסתכל על זה הפוך. ניקח טיפים מתוך הבית של האח הגדול, מהישיבת תקציב האחרונה, וניישם את זה בפועל בתוך המשפחה. בבקשה. אז ככה, יצא לי להסתכל ככה על הישיבת תקציב, וכל המתח שהיה שם, והדיון באמת סביב התקציב. אז מה יותר עדיף? אונליין. קודם כל, בבית עצמו, עושים אונליין, ואני אישית תמיד לכל משפחה אומרת, ממליצה לעשות את הטיפים ואת הקניות אונליין, כי שימו לב שהם מסתכלים בטאבלט, הם רואים את המחירים בפועל, אוקיי? תחשבו, אתם עושים את התקציב, בסופר אתם רושמים, שמים, ומגיעים לקופה, ואז מגלים... אז מגלים את גודל הברוך. את גודל, וכבר לא נעים, מה להגיד עכשיו לקופאית, לא, זה תורידי, יאללה, לכי על זה וזהו. אבל כשאני רואה את זה אונליין, אני ממש מסתכלת ורואה ממש את הסכום שמצטבר, ואז אני יכולה להגיד, רגע, אולי אני אוריד פחות מזה, אולי אני אקנה פחות מזה, וממש אני יכולה להיות על זה, כאילו ממש אז ככלל אצבע, את אומרת, דווקא באונליין יש יתרונות רבים מבחינה כלכלית, כי אני כל הזמן רואה איך הסל שלי גדל, ויכול לעקוב רגע אחר רגע במצב שלי. נכון. אני רוצה להראות לך קטע, שאומנם הוא קטע הומוריסטי שמגיע אלינו מהרשת ומכוכבת הרשת אודיה פינטו, אבל הוא מדבר על הקניות האלה. תראי. פלטיות לבית, כל זה 1,235, אני ולאור חזרנו משופרסל דיל, בלי בשר, בלי פירות, בלי ירקות ובלי ביצים. בסיס של הבסיס. פסטת צינורות, פסטת דפים גדולים, קטשופ היימינז עם ריח חרדל. כן, לא, אני לא חושב שהמותג יודע שקוראים לו היימינז, כי אין כזה מותג, אבל על דרך ההלצה בסופו של דבר היא מדברת על מצב כלכלי לא פשוט שתוקף אותנו כשאנחנו מגיעים לסופר. נכון, קודם כל אני אהבתי אותה מאוד בגישה, היא קודם כל אנשים בדרך כלל שמקבלים את הקבלה, הם נקרא, זורקים את זה לפח, לא רוצים לראות מה היה שם, היא ממש עברה מוצר, ואז היא אומרת, מוצר, בזה סל בסיסי, אוקיי? זה לא סל בסיסי, אוקיי? סל בסיסי זה סל שכולל באמת את מה שאנחנו צריכים לאותו שבוע בבית, וזה מתחיל מהרשימה, שאנחנו אומרים הרשימה החכמה. אנחנו לא קונים מה שאני חושב שאני אוכל ואולי, אנחנו ממש בודקים לפני זה, או בודקים מה יש בבית, מה אנחנו צריכים, וגם יש שם הרבה מוצרים שהם מעבר לקניות של אוכל, היא שמה שם גם דלי, ולקחה את החומרי ניקוי בין היקרים אגב, והכל ממותג, היא גם שמה דגש על המותגים. אני בכלל אומרת, תעזבו את המותגים, תשוו מוצרים, יש מוצרים שבייצור שלהם כוללים את אותם חומרים. את יודעת מה, אבל הרבה פעמים את הקניות שלה על הדרך, בסופר, בדרך הביתה, אתה לוקח כמה דברים, ואתה אומר, איך השלושה דברים האלה זה 150 שקל. הקטנות האלה שעל הדרך, כי לא תמיד יש זמן לשבת ואינטרנט. מה את ממליצה לקטנות האלה? אז אני אומרת, לפני שאתם בכלל הולכים לסופר, אם כבר אתם עושים את הקנייה בסופר, כנסו רגע לאתר. נכון שאין זמן, אבל זה פעם אחת להיכנס לאתר, לראות את המחירים של כל מוצר, ולהגיע מוכן לסופר. הרי תכלס בינינו, כל המוצרים מוצגים בתוך האתר, כל המחירים גם שם. אין הפתעות, אוקיי? אין הפתעות. אבל יחד עם זאת, גם אי אפשר להתכחש לעלייה המשמעותית שיש... ברור. זה בגלל שהכל יקר. אנחנו 3 אנשים בבית, וזה ממוצע של 1,500 שקל בשבוע, זה כמעט 7,000 שקל קניות בחודש, זה שכר דירה. אבל אולי אחד הטיפים שקראתי שאת ממליצה עליהם, זה שמי שהולך לעשות, מי שמתכנן את הרשימה, או מי שעושה את ההזמנה, יהיה זה גם שמבשל. אז זהו, אז אני אומרת, בואו נעשה רגע חצי כזה, עכשיו נסתכל רגע באמת על הבית של האח, אוקיי? בבית של האח שמו ככה, אני זוכרת את אליה, ובשלנית נוספת מהמטבח. לורן. שנין, אוקיי. שמו את שני הבנות, מצוינות, עשו רשימה, יודעות מה הן הולכות לבשל, תוך כדי הן גם חושבות על עוד מוצרים להוסיף למנות, אוקיי? כשאני זה שהבשלן בבית, אוקיי? ואני הולכת לסופר, אוקיי? תחשבו, וואלה, אולי במנה נשים את זה, אולי במנה נשים את זה, אולי... פתאום הסל מתייקר ומתייקר. אז מי שעושה את הרשימה זה שמבשל, אבל מי שבפועל עושה את הקנייה,
זה לא זה שמבשל, זה דווקא זה שיודע, אני צריך לקנות מה שרשום ברשימה. זאת אומרת, הוא הצייתן, הרובוט שעובד לפי הרשימה שהבשלן כבר הכין עבורו. נכון. אני רוצה לשאול אותך לגבי הפודקאסט שלך, כי בפודקאסט שלך, מעבר לזה שהוא מרתק ומעניין שם, גם טיפים מעשיים מאוד. נכון, אנחנו פודקאסט ששילבנו, אני מאמנת כלכלית, ויש איתי מאמנת זוגית, תמיד כלכלה וזוגיות. עושה איזה שעת ססה, כן. ואז אמרנו, יאללה, נשלב את שנינו, וגם נביא כל מיני, יש לנו סלבים שמתראיינים, ובאמת מביאים את הבית שלהם לתוך הפודקאסט, ואנחנו דנים בטיפים הפרקטיים האלה, של איך אנחנו פיזית הולכים לסופר ועושים את הקנייה. ומי שרוצה להגיע אלייך ולהיעזר בך, איפה אפשר למצוא אותך? קודם כל, יש לנו הרצאות, אנחנו מעבירים סדנאות, אפשר לפנות אלינו כמובן, וככה גם להצטרף לקבוצה שאנחנו מנהלות, שנקראת חשבון משותף, קבוצת הפודקאסט, וברשת, כמובן. עינת וזנה, תודה רבה שהגעת אלינו היום. תודה רבה לכם. היה מרתק. תודה רבה. 13